שימו לב, בשביל שזה לא יצא לי אפור מדי, אני מערבבת את זה ביחד עם האמצעי, נותנת מכה שלא יהיה לי הרבה חומר. קו בצד אחד, רגע, אתן רואות מה אני עושה נכון? הנה אתן רואות. וקו בצד השני. עכשיו, ככל שנצמיד את הקווים, האף יהיה צר. אם נרחיק את הקווים, האף יהיה רחב יותר. אז אם אנחנו רוצות אף צר וסולד, אנחנו נעשה אותם כמה שיותר צמודים, בזהירות, לא להעמיס צבע, שזה לא ייראה מגוחך. אנחנו מחברים את זה לגבות, כי האף שלנו מתחבר לגבות, אז שזה ייראה טבעי. תכף אנחנו נטשטש הכל. אני שמה פה, למה אני שמה פה צבע קר, חום? בגלל שאני רוצה להעלות את האף למעלה, שהוא ייראה סולד, אוקיי? זה נותן לי אשליה שהאף למעלה. וכמובן שאנחנו לא משאירות את זה ככה, אנחנו לוקחות מברשת כזו, תופסות אותה, את השערות עצמן, מוודאות רגע שאין לנו עליה חומר שלא צריך. למה המכסה שלה פה, אוקיי? מורידות ממנה חומר מהמברשת, תופסות ומטשטשות, שזה ייראה טוב. גם מחברות את זה לגבה יפה, אוקיי? ומטשטשות גם פה. ויש לנו אף עם הצללה מהממת ולא מוגזמת, ולא רואים פסים כאלה של הצללה, זה מאוד חשוב. כמה שיותר לטשטש.